אהלן, אפשר לכבות את האור? אפשר לכבות חצי מהאורות בבקשה? שאני מבקש שקט, רבותיי. דממה בבקשה. אהלן. אין שמש. אני גידי. אין שמש. אנחנו יוצאים ביחד בקרוב למסע לא פשוט. כמו שאתם יודעים, מסע לא פשוט למקום קשה מאוד שהתגר את העם שלנו לפני לא מעט שנים ועדיין מאתגר אותו. אוקיי? אנחנו הולכים, כמו שאתם יודעים, מתלווה אלינו למסע הזה ניצול. הוא יספר לנו זיכרונות, לקחים, חוויות שלו מהמקום, מכל מה שהיה שם. חבר'ה, העיקר שאנחנו צריכים לזכור מי אנחנו, אוקיי? בכל מקום, בכל רגע, למעט בערים גדולות, שאנחנו ניכנס לריכוזי ערים, ייתכן שאני אתן הוראה, כל הסימנים היהודיים, זה אומר כיפות, תליונים, כיתובים בעברית על העתיקים, כל זה מוחבא באותו רגע, אוקיי? הדבר הכי חשוב, אני רוצה לומר לכם, חבר'ה, לפנות אליי אם יש לכם איזשהו חשד קל, על איזשהו עניין ביטחוני קטן או גדול, אוקיי? בשביל זה אני כאן, זה המקצוע שלי, זה מה שלמדתי, ואני אטפל בבעיה כמה שיותר מהר, כמה שיותר במהירות, כמה שיותר בטוב. ככה הייתי מדבר לפני 5 שנים. קצין בסיירת, גיבור, העולם, המפתחות של העולם בידיים שלו. לפני 5 שנים, תודה קרן, אני בסדר. כן. סליחה, פשוט אני מסתכל. עד לפני 5 שנים הייתי מדבר בצורה כזאת. המפתחות של העולם בידיים שלי, אבל קרה לי משהו לפני 5 שנים ששינה לי את התפיסה שלי לגבי עצמי, לגבי המושג של גבורה. סליחה, לא צריך עזרה במשמעת, אני מסתדר, אפשר. חברים, תהיו איתי, לא צריך משמעת, פשוט אוזניים, עיניים, אף ופה. אני רוצה לספר לכם מה קרה לי לפני 5 שנים. קרה לי משהו ששינה לי את המושג שלי על גבורה, מה זאת גבורה, וגם עליי, מי אני בעצמי. הייתי בדרך לשדה התעופה ללוות קבוצה כרגיל, בשבילי כרגיל, למסע לפולין. בדרך מודיעים לי שהניצול שואה חולה, מארגנים לו מחליף. אוקיי, אני מגיע לשדה תעופה, מצפה לי הפתעה. כבר מרחוק אני רואה אותו, עם נינועי ידיים. סבא שלי, סבא אפרים, אני לא מאמין. בחיים שלו הוא לא יצא למסע כזה, מה הוא עושה פה? אני אוהב אותו, הוא אחלה סבא, אבל הוא קצת פתחן. הנה הוא עומד שם, עם הכיפה שלו, עם השלייקס שלו, עם הגב שלו, והנה הוא מזהה אותי. עוד שנייה הוא מזהה, גידי כזה אתה! איזה הפתעה, מה אתה עושה פה? סבא, בסדר, הכל בסדר, אהלן, מה העניינים? גידי, כמה נשמע? מה, אתה יוצא למסע הזה? אמרתי לכם, פתחן, הוא מסוגל להתחיל לספר עכשיו בדיחות, במקום הכי לא קשור. גידי, יש לי בדיחה, רוצה לשמוע? תקשיבו, איך שאני יושב במסעדה, פתאום נכנס גוי גרמני שמן. תגיד לי, כמה אתה חושב אני שווה? בכסף. אז הוא יושב מסתכל עליו, 20 מטבעות. 20 מטבעות. רק הכפתור בחליפה שלי שווה 20 מטבעות. לקחתי גם את זה בחשבון, הוא אומר לו. מצחיק? לא מצחיק? עוד אחת, גידי לי, עוד אחת. יהודי זקן מסתובב בגטו. באמצע הלילה פתאום קצין נאצי תופס אותו. מסתכל עליו בעיניים, תסתכל אליי. יש לי עין אחד מזכוכית, אם אתה מזהה איזה עין, אתה משוחרר. היהודי מסתכל, זאת. איך ידעת, הוא אומר לו. היא נראית יותר אנושית. לא מצחיק. טוב, סבא. די, סבא, אני פה בתפקיד, אתה בתפקיד, בוא נעזוב את זה לעכשיו, זה לא כזה קשור. אנחנו יוצאים למסע,
קיצור, קצת הרגעתי את סבא, בסדר, גידל, בסדר, הכל כמו שאתה אומר, אתה המפקד. ככה הוא אומר לי, יצאנו למסע, עלינו למטוס, סבא היה בסדר גמור. כל הזמן עם התהילים שלו, עם הפסוקים, ממלמל. ירדנו מהמטוס, הגענו לפולין, מזג אוויר קצת קר, סבא ממשיך עם הפסוקים, עם התהילים, בית מלון, מסתדרים, יוצאים. ביום השני התחיל המסע האמיתי, אנחנו יוצאים למקום שהיה בו גטו ורשה. החבר'ה, הנוער, הכינו שם טקס מיוחד לזכר הילדים והנערים שהחזיקו נשק ביד והצטרפו למרד בגטו ורשה. כולם עסוקים בלהכין את הטקס, ואני קולט את סבא שלי שר. עומד בצורה מוזרה ושר, עומד כאילו ככה, עומד כזה, שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, מלאכי רחמים. סבא, מה? אני בא אליו ככה בעדינות. מה הקשר עכשיו לשיר, סבא? מה העניין? גידי לי, מה? אתה לא מזהה את השיר הזה? איזה בושה, אני אף פעם לא סיפרתי. אתה חייב לשמוע. השיר הזה, רגע, סבא, שנייה אחת, רגע. What do you want? Hey, you, get out of here. I said go away, this is private, you go away. סבא תופס אותי. גידי לי, מה יש לך מהם? סבא, היו שם קבוצה של גלוחי ראש, מתחילים להתעסק איתנו. סבא, זה יכולים להיות מסוכנים, מה? זה טוב שיש פה מישהו שדואג לביטחון. בסדר, גידי לי, בסדר. זה כל העניין, סבא. שיש לנו כוח עכשיו, לא יכולים להתעלל בנו. ואם אני מזהה סכנה מרחוק, אני כבר יעיף אותם. לא כמוכם, שאתם הייתם במצב שאין לכם כלום בידיים. כלום? אתה כל כך בטוח שאין לנו כלום, שלא היה לנו כלום? אולי תשמע את הסיפור שלי פעם אחת. זו פעם ראשונה שאני פה, ועכשיו אני הולך לספר לך, ואתה תשמע מה היה לי. אני נלחמתי עם מנגינה. איזה מנגינה, סבא? אני מדבר איתך מלחמה, רימונים, רובים, מה מנגינה עכשיו? גידי לי, אני גם רובים החזקתי, אבל הדבר שהחזיק אותי היה מנגינה. בואו תשמעו גם אתם. אני אפרים. היו קוראים אותי פרויקל, לפעמים פרנק, כל אחד במצב שלו. גדלתי פה בוורשה, בית עשיר, הכל היה בסדר. אני לא, אתם רואים אותי עכשיו כפוף, אבל אני הייתי בחור חזק, בחור ספורטיבי. אני הייתי אוהב לשחות בנהר, אני הייתי אלוף בחץ וקשת. אתם יודעים מה זה? אלוף הנוער בחץ וקשת בכל ורשה. היינו משפחה, היינו מסתדרים עם הגויים, בסדר גמור. אבא שלי היה לו מפעל גדול לבגדים בוורשה, מוכר לכל המדינה. אחותי אולי, היא הייתה אלופה של קונדיטוריות, הייתה עושה עוגות ורדים, זה היה נראה כמו פרח, אבל טעים, משהו. חיים יפים, חיים שקטים. לא היינו כזה קשורים ליהדות, אתה יודע, יהדות, היינו עושים שבת, היינו עושים קידוש בשבת, זה כן. אבל לא מעבר לזה, בית ספר של גויים, הכל בסדר, עשירים. עד המלחמה לא ידענו כלום. הרגע שהתחילה המלחמה, הכל התהפך. בבת אחת. בהתחלה לא הבנתי מי נגד מי, נכנסו חיילים גרמנים, הם היו נראים יפים. אני כמו כל ילד, הייתי בן 13, 14, הם היו נראים לי יפים. מדהים, נעליים, סרטים, טנקים. מי לא היה מתרגש מזה? ולא ידעתי שהם עדיין מה הם באים לעשות פה. אבל די מהר הבנתי. התחילו להגיע עלינו הפתעות, כל יום הפתעה חדשה. יום אחד אבא חוזר מהעבודה, והפנים שלו כמו מלפפון חמוץ. מה קרה, אבא? סגרו לי את המפעל. מה? אמרו לי שאין לי רישיון, הוא אומר. מה אין לך רישיון? אתה מוכר לכל המדינה, לכל אירופה. אין רישיון. סנונית ראשונה. אחרי כמה ימים בעיתון, הממשלה החדשה החליטה לנקות את בתי הספר מהיהודים.
מה? מה זה לנקות מיהודים? אבא, לי יש מדליה במתמטיקה, אותי מנקים? מה, אני פחות טוב? אחר כך יוצאת פקודה, כל היהודים צריכים לתפור על הבגד שלהם מגן דוד. אמא שלי כל כך נלחצה, היא התחילה לתפור על החולצה, על הסמלה, על הגרביים היא תפרה, כדי לא להסתבך. ואז הכל התהפך יום אחד. שהלכנו למסעדה, אנחנו היינו הולכים למסעדה כל 7 לחודש. למה? לכבוד החתונה של אבא ואמא שלי. אבא ואמא שלי התחתנו ב7 לחודש, אז מהחתונה שלהם ועד היום, כל 7 לחודש הולכים כל המשפחה למסעדה. אנחנו הולכים למסעדה, אבא שלי בחליפה חדשה, אמא שלי עם איזה סרטים בראש, בשיער, אני ואחותי אולי. אנחנו הולכים למסעדה, ופתאום אני רואה, קרבנו למסעדה, ואולי אחותי צועקת, מה? אימא'לה, אין כניסה ליהודים וכלבים? מה קורה פה, אמא? ואבא שלנו אוסף אותנו כמו גוזלים, ואומר, תקשיבו ילדים, אמא ואני החלטנו, אנחנו אורזים את המזוודות ואנחנו נוסעים לאמריקה. אז חזרנו הביתה והתחלנו פשוט לארוז מזוודות, זה היה כבר ברור, אי אפשר להישאר פה. ולמחרת בבוקר, אמא ואבא יצאו לקונסוליה להוציא ויזה לאמריקה. אני עוד הספקתי לריב עם אמא על הבגד, אני לא אוהב חולצות משובצות, זאת אומרת לא אהבתי אז, ואמא שלי רצה שאני אלבש, ואבא שלי אומר, נו די, פרויקה, תוותר, תן לאמא להחליט על החולצה, אני אתן לך מטבע כשנחזור. ואז הם הלכו, ואני ואולי נשארנו בבית, שיחקנו קלפים, כי אין בית ספר. אני הייתי אלוף בקלפים, כל הזמן ניצחתי אותה. והזמן עובר ועובר, ואבא ואמא לא חוזרים. ופתאום שמענו פיצוץ. מה זה פרויקה? ואז התחיל רעש, מסעיות וג'יפים ויריות וצעקות ורמקולים. ואמא ואבא לא חוזרים. והזמן עובר ועובר, ואנחנו בבית פוחדים לצאת, יש בלגן בחוץ, רעש. הם לא חוזרים. והרעשים והצעקות והרמקולים וכלבים. והזמן עובר ועובר, והגיע אחר הצהריים וערב והם לא חוזרים. מה עם אבא? מה עם אמא? אולי שואלת אותי, ואני אומר לה, אל תדאגי, אבא בטח כבר קנה לנו כרטיסים לאונייה, אנחנו מחר נצא מפה. הארץ הזאת השתגעה, אבל הם לא חזרו. והגיע הלילה, ונכנסתי לחדר שלה, ישנו ביחד באותו חדר. קמנו בבוקר והם לא חזרו, וחיכינו, וכל היום אנחנו מחכים, וכל הזמן השיגעון הזה והרעשים האלה, ואנחנו לא יודעים מה קורה ומה קורה, ועוד יום עובר ועוד יום, עברו 3 ימים אולי. ואז בבוקר פתאום אנחנו שומעים רעש. בחצר, מישהו פותח, וקפצנו לראות. אנחנו רואים 4 גברים נכנסים אלינו לתוך החצר, ואחד מהם מרים מקל, במכה אחת מעיף את כל השושנים של אמא. היו לה שושנים אדומות, כאלה אדומות, והיא אהבה אותם כל כך, היא הייתה קוראת לכל אחד מהם בשם ומדברת איתם. ואני בא לצעוק עליו, ואחותי אולי סותמת לי את הפה, כי השני מרים איזה אבן על הסלון שלנו, וצועק, יולה! והם קופצים על הדלת ומנסים לפתוח אותה. אולי בואי! אולי אנחנו בורחים מהדלת האחורית! והיא מתחילה להתעכב, לא יודע מה, היא מתחילה לחפש בארון משהו. אולי, מה יש לך? אולי, הוא פותח את הדלת, בואי כבר. שנייה, היא אומרת לי, נו בואי! עד שהצלחתי למשוך אותה, הם כבר התחילו לשבור את הדלת, משכתי אותה החוצה, יצאנו לגן מאחורה, התחלנו לרוץ, אנחנו רצים, איפה נתחבא? והוא רץ אחרינו, איפה נתחבא? ואולי אומרת לי, אל תדאג, אני יודעת איפה, בוא אחריי, והיא רצה די מהר, רצה יותר מהר ממני, רצה ורצה והגיעה והביאה אותנו לאיזה מכלית, ליד המפעל שלה, והיה איזה מכלית של צבע ריקה, והיא הייתה מתחבאת שם, פעם אחת אבא תפס אותה וכעס עליה. נכנסנו פנימה, לתוך מכלית. התיישבנו שם. סוף סוף קצת שקט. בואי הנה.
אני קורא עליי את המגיני דוד האלה. הנה לכם כלבים. תגידי לי, מה זה היה, אולי? למה התעכבת ככה? הוא כמעט תפס אותנו. והיא מוציאה לי גביע. את השתגעת? בשביל זה את התעכבת? הוא כמעט תפס אותנו, הרוצח הזה. כן, כי היום שבת, היא אומרת לי. הגביע של אבא. את משוגעת, אולי. ופתאום היא אומרת לי, תעשה לי קידוש. איזה קידוש? מה יש לך? שבת היום, פרויקה. מה קידוש? אין לנו יין. מה קידוש עכשיו? נו, תעשה לי קידוש, מה אכפת לך? בסדר, אני אעשה קידוש, בלי יין. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, מלאכי, נו, מלאכי נו, מה את בוכה עכשיו? נו, אולי, בשביל מה זה היה טוב עכשיו, הקידוש? גם לי נכנס משהו לעין. ונרדמנו. ישנו המון זמן, אני לא יודע כמה, כי איזה 3 ימים לא ישנו מרוב דאגה. ופתאום התעוררנו, כי מישהו נשען לנו על המחלית. אני בודק מי זה. ואני מציץ החוצה. זאת אמילי. אמילי, השכנה הנוצריה שלנו, התחתנה עם יהודי. אמילי, כל כך שמחתי לראות מישהו מוכר. אמילי, מה את עושה פה? אני רואה שיש לה שריטה גדולה בלחי. והיא רואה אותי, אוי, פרויקי, מסכן. היא מחבקת אותי. מה את מחבקת אותי? מה קרה? קרה משהו לאבא ואמא? לא, אז תספרי כבר. זה היה לפני איזה יומיים. אני ראיתי אותם ליד הקונסוליה, והיה שם תור ארוך, הסתובב שם איזה קצין גרמני, הוא צעק על כולם, ואז הוא ניגש לאבא שלך, והוא אמר לו שינקה לו את הנעליים שלו עם הלשון. אז הוא סירב כמובן, ואז גרמני נתן לו אגרוף בפנים. אז אמא שלך התחילה לצעוק עליו. אתה חוצפן ואתה עובר על החוק ואני אתלונן עליך. אז הוא שלף אקדח וירה בה ובו, ומתו. תברח פרויקה, שלא יראו אותך איתי, תברח. והיא רצה והלכה. ואני נכנסתי פנימה. אורלי שמעה את הכל. ובמקום לבכות, היא שרה. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, מלאכי רחמים, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. 3 ימים, אולי 4, אין לי מושג. פחדנו לצאת. בלי אוכל, בלי שתייה, אני כמעט מתעלף. אולי, תקשיבי, אנחנו חייבים לצאת, אני יוצא לחפש אוכל. אני אלך למכור את הגביע ואני אשיג לנו איזה אוכל. פתאום היא תופסת לי את היד. אתה לא מוכר את הגביע הזה. מה לא מוכר? אנחנו נמות, אנחנו צריכים אוכל, אולי. אתה לא מוכר אותו, שמעת אותי? אתה לא מוכר, זה הגביע של אבא ואתה לא מוכר אותו, אני לא מרשה לך. את השתגעת לגמרי, אנחנו הולכים למות, תסתכלי על עצמך. אתה לא מוכר אותו. זה הדבר היחידי. זה הדבר היחידי שמזכיר לי שיש בכלל משהו טוב בעולם. אתה לא מוכר. בסדר, בסדר, אני לא מוכר. את השתגעת לגמרי, את. מרוב המנהגים שלך והקידושים שלך לא יישאר בסוף מי שיעשה קידוש.
אני יוצא החוצה, את תישארי פה, הבנת אותי? עד שאני חוזר, את לא זזה, הבנת? יצאתי החוצה, כמו חתול רעב. איפה אני מוצא עכשיו אוכל? שעה לקח לי עד שהעזתי בכלל לחצות את הכביש של השכונה שלי, שכונה שהייתה שלי. חציתי את הכביש אל המסעדה. המסעדה הזאת של הכלבים והיהודים. התקרבתי למסעדה, אני רואה מרחוק הרבה אנשים. אני מתחבא בינתיים בתוך השיחים. אני מתחבא בשיחים, ואני מחכה שהשמש תרד. אני פשוט אכנס, זו מסעדה מאוד נימוסית, אני פשוט אכנס ויחטוף משהו וילך. מה הם יעשו לי? הם לא מוכנים. הנה החושך בא, אני פשוט נכנס, אני קם והולך בצעדים פשוטים, כמו לקוח רגיל, דינג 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 דינג. אני רואה שם משרתת מחזיקה חלה גדולה ביד. עטפתי לה את זה מהידיים, יצאתי החוצה, כמעט שברתי את הדלת בריצה. אני רץ, היא הייתה בשוק, היא לא הבינה מה קורה, הם כל כך נימוסיים. היא עמדה ככה, אדוני, או משהו כזה, אבל אני כבר הייתי רחוק, ואני רץ ורץ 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 עם אוצר, חלה בגודל כזה. אני מתקרב למחפוש שלנו, ואני רואה מרחוק כלבים וחיילים. אני לא יכול להתקרב עכשיו. אני מחכה בתוך השיחים, עד שהם הסתלקו. חיכיתי שם די הרבה זמן, נרדמתי, התעוררתי, נרדמתי, והם עדיין שם. ואז אני מתעורר ורואה שהשטח נקי. אני קם ומתקרב בזהירות אל המחבור. ואני רואה שם חור גדול בחלית. הולי! הולי, מישהו היה פה? הולי! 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 כנראה שהכלבים הריחו אותה, הם ירו בה. הם ירו גם בה. אני חייב לברוח מפה. לקחתי את הגביע הזה מהידיים של הולי, התחלתי לרוץ. אני רץ ורץ, אני רואה חיילים גרמנים, תראו בי כבר. רציתי שהם יראו בי. עברתי ליד המשאיות שלהם, והם לא ראו אותי, לא זיהו אותי. אני רץ ורץ ורץ, ואף אחד לא מזהה אותי, ואני רץ ורץ ורץ. רצתי כל הכוחות שהיו לי, ויצאתי מהעיר, והגעתי ליער. הגעתי ליער, כל המחשבות, כל הדמעות וכל השיגעון שלי במוח, ואני מתחיל להירדם, ופתאום אני שומע קול. בחורצ'יק! אני רואה מעליי איזה איש ענקי, שנראה כמו איזה שור. בחורצ'יק, רוצה תפוח אדמה? אני ולדק השור. וזה פטר, פטר הרג 20 גרמנים. 21! נכון, 21. בוא הנה, מה קרה? רוצה תפוח אדמה? כך, תאכל, אתה שונא גרמנים? יש לנו נשק ואנחנו צריכים ידיים. בוא איתנו. זה היו פולנים. פולנים שנלחמים בגרמנים, קוראים להם פרטיזנים. הצטרפתי אליהם. גם בגלל שהיה להם אוכל וגם כי חשבתי שזה יעזור לי לשכוח קצת מי אני ומה אני ומה הגורל שלי. הלכתי איתם ליערות, הם לימדו אותי להחזיק נשק. הייתי צלף די טוב, כי פעם אני הייתי אלוף בחץ מקשת. היינו מסתובבים בכפרים, לוקחים אספקה, לפעמים בכוח, לפעמים בטוב, והיינו יורים על שיירות של נאצים. ככה הסתובבתי איתם, אני לא יודע כמה זמן, איבדתי את כל התחושות, את הזמן, את הזיכרון, מי אני ומה אני, מתי יום, מתי שבת, מתי חגים. חשבתי שאני נהיה כמוהם. ניסיתי לאכול כמוהם, לשתות כמוהם, לקלל כמוהם. פעם אחת הם תפסו חזיר, זאת אומרת חטפו לאיזה עיקרה חזיר.
וחגגו עליו. הוא אומר לו, פרנק, מה יש לך? מה אתה אוכל כמו איזה יהודי קמצן? קח ביס גדול, קח תאכל. אכלתי איתם את החזיר ובלילה היו לי כאבי בטן וקמתי להקיא. זה היה בשבילי סימן ראשון לזה שאני לא כל כך מצליח להיות כמוהם. אחר כך הייתה איזו מסיבה שלהם והם שרו, גם באמצע המלחמה היו מסיבות. והם שרו ורקדו והוא אומר לי, פרנק, מה אתם היהודים שרים, למד אותנו איזה שיר משלכם, נו! אין לי שום שירים. אני גם לא יהודי כבר, די, תעזבו אותי. פתאום קלטתי שבאמת אני לא זוכר כלום. אני לא זוכר שום שיר. אני לא זוכר שום דבר. התחילו להתקיף אותי זיכרונות, מחשבות. התחלתי להתבלבל. ואז למחרת בבוקר אני מתעורר, אני קם, הם עדיין שותים השיכורים האלה, ואני רואה אותו מחזיק את הגביע שלי. איזה כוס יפה! תמזוג עוד וודקה, נו כבר, תמזוג! פרנק! בוא תשתה איתנו! תעזוב את הגביע הזה. שמעת אותי? תן לי את הגביע. מה קרה, פרנק? מה אתה מתרגש? תן לי את הגביע, אני אומר לך. בסדר, מה יש לך? קח! זה הגביע של אבא שלי. ואתם לא תיגעו בו, הבנתם? אבא שלך. איזה אבא? אתה אמרת שאין לך אבא ואין לך אמא. תעזוב כבר את העניינים האלה. בוא תצטלם ותהיה כמונו. מה אתה צריך להיות יהודי? כולם שונאים אתכם, אין לך תקווה. תהיה כמונו, בוא אני אמזוג לך, בוא! אני לא רוצה. אני לא כמוכם, אתה שומע אותי? אני לא כמוך, ואני לא כמוכם, אני לא רוצה להיות כמוכם, ואני לא אהיה כמוכם. תעזבו אותי, אני הולך מפה. לאן אתה הולך? אני הולך. אני הולך. פשוט הלכתי ועזבתי אותם, לקחתי את הדברים שלי והתחלתי לרוץ, ללכת ביער. אני הולך ביער והולך, ואני לא יודע מי אני. אני לא יודע מי אני ומה אני. ומה נשאר לי בעולם? ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, מה זה? מה אתה עושה לי? אתה רודף אותי. אתה שומר עליי. מה אתה רוצה ממני? מי אני בכלל? מה נשאר לי? לא נשאר לי כלום. פתאום הבנתי שאולי צדקה. הם יכולים להריב אותי, הם יכולים לרצוח אותי, הם יכולים להשפיל אותי, אבל הם לא יכולים לקחת לי אותי, את עצמי. המנגינה שלי. הזכרתי במנגינה. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, מלאכי רחמים, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי גידינקה. הבנת? מה יש? מה יש? מה אתה כזה עצוב? גידינקה. מה יש? אני לא יודע, סבא, אני לא יודע אם יש לי, אם אני הייתי במצב שלך, מה היה נשאר לי? לי אין ניגון. תגיד את זה. לך יש את אדון עולם. אתה שרת אדון עולם כשהיית בן 4 בבית כנסת. בוא תשיר אדון עולם.
אדון עולם. ושרתי איתו אדון עולם. זה הסיפור שלי, חברים. תודה רבה.